אמירת ברוך הוא, יש לה כמה וכמה טעמים. מה עניינה בתפילה? יש לנו בכמה מקומות שאנחנו אומרים ברוך הוא, ברוך הוא. מקום אחד, אחרי קדיש, פתיחה של יוצר אור. מקום שני שיש לנו זה באחרי קבל השם, אחרי קדיש דרבנן, ששם יש מחלוקת בדיוק איפה למקם את הברכו הזה, ומה עניינו, ומתי אומרים אותו, ואם אומרים אותו, ויש לנו עוד פעם בערבית. ערבית אנחנו פותחים שוב פעם ברכו, ושוב פעם יש לנו בסוף ערבית עוד פעם. במנחה שאין לנו ברכו בהתחלה, גם אין לנו ברכו בסוף. ובקריאה לתורה, שזה המקור, המקור בגמרא, הוא מופיע רק על קריאה בתורה, ובכלל לא מופיע בתפילה. הברכו לא מופיע במקורות של, במקורות התלמודיים, לא מופיע ברכו בתפילה. ואנחנו צריכים לראות, קודם כל, עצם זה שהוא מופיע רק בשחרית ורק בערבית, אנחנו מבינים שיש קשר בין ברכו לבין קריאת שמה. הרי זאת הסיבה שבמנחה אין לנו אותו, כי שם אין קריאת שמה. אנחנו גם מבינים שבתפילה שיש ברכו בהתחלה, אז כנראה שגם יהיה ברכו בסוף. אבל תפילה שאין ברכו בהתחלה, אז ברכו בסוף לא נכנס. בסדר? עכשיו בואו נראה כמה וכמה טעמים לברכו, שמהטעמים הנפקמינות בין הטעמים, זה באמת יהיו ההשלכות של איפה אנחנו אומרים את הברכו ואיפה לא ואם אומרים. הראשון זה בשוט הרדווז, שהוא בכלל מדבר על... עוד ברכו לתימנים. מאיפה הם תוקעים את זה? לא, אין. אבל לא כל המשפט. טוב, שיהיה להם בהצלוח על התימנים. ברכו ברך, תימנים. תעזוב, זה לא בשבילך. עבור. אומר בשוט הרדווז, אבל ברכת התורה אין קריאה בספר תורה בפחות מעשרה. ולפיכך מזכיר את השם ואומר, ברכו את השם המבורך, לפי שהוא לבדו בא לקרות, והציבור לא נתחייבו בברכה זו. ואומר, כשאני מברך השם, אתם אבוגוד אל אלוקנו. על דרך הכתוב, כי שם השם אקרא, אבוגוד אל אלוקנו. ומשום דבי למימר, ברכו, ומשום, בגלל שהוא אומר, ברכו, נראה כאילו הוציא עצמו מן הכלל, תקנו שיומר המברך, תקנו שיומר המבורך, לכלול עצמו עם האם. אז זאת אומרת, למה יש ברכו? הברכו מגיע, כי עכשיו רק הוא עולה לקרוא בתורה. בגלל שכל הציבור לא יכול לעלות לקרוא איתו בתורה, אלא רק אחד קורא, והוא מוציא את כולם, אנחנו כביכול, הוא בא לשתף אותנו במצווה. הוא מזמין אותנו לשתף אותנו במצווה. נו, אז מה הקשר בין זה לבין קריאת שמה? מביא הפסקי תשובות בשם הספרים. ברוך השם מבורך עולם ועד, זה כדי לשתף אותו עם הציבור. הציבור ענה, ברכו את השם המבורך, אז זה לא יפה שהציבור יענה ואתה תוציא צבחה מן הכלל, אז הוא משתף אותם עם, עם, עם האמירה הזו. מה? לא, אז הוא אומר, למרות שהוא אמר המבורך, הוא חוזר ואומר עוד פעם. למרות שהוא כביכול כבר כלל את עצמו. נכון. זה הוא לא מדבר, נכון. אז את זה נראה בהמשך. נראה את זה בהמשך. אומר הפסקי תשובות, וטעם אמירתה שהוא כאין קריאה לציבור, על חיובם לברך להשם יתברך ברכות קריאת שמה ולהתפלל. ובזמניהם מצוי היה שהיו יוצאים ידי חובה מהשץ, והוא כאומר לציבור, הסכימו לקריאתי ולברכתי. זאת אומרת, בעבר היה אדם עומד ומתפלל ומוציא את כל הציבור. היו המרצים, לא ידעו לקרוא כמו שצריך. פסוקי דזמרה הם כנראה לא היו אומרים, אבל שם אין, זה לא התפילה עצמה. וכאן כשהוא עומד לפני התפילה, והוא בא עכשיו להוציא אותם ידי חובה, הוא אומר להם, חבר'ה, אני עכשיו מוציא אתכם, זה כביכול הזמנה, תנו לי את הכוח להוציא אתכם ידי חובה. זה ברכו את השם, ברכו את השם המבורך. אז תשאלו למה במנחה אין את זה. לפי הטעם הזה זה קצת קשה. כי גם במנחה,
גם המנחה יוצאים ידי חובה עם, עם החזן. שאלה, נניח את זה בצד. אומר, התשבט, אז זה הטעם הראשון. הטעם הראשון זה קריאה והזמנה לציבור, לבוא ולהשתתף איתו ביחד בקריאת שמה ובשמונה עשרה. זה ברכו את השם המבורך. הטעם השני שאנחנו מוצאים זה בשוט התשבט. וכיוון דה ברכות התורה אומרים ברכו, אך חינמי בפריסת שמה אומרים ברכו, שהרי ברכת אהבת עולם, ברכת התורה הוא. וכדי אמרין הנקדים, הקדים לשנות אחר שקרה קריאת שמה, אין צריך לברך מהי טעמה שכבר נפטר באהבה רבה, אבל לאחר תפילה אין לו סמך, אלא שלפעמים שואין שם עשרה בני אדם, שיש בהם שלא פרס על שמה, אומרים להם ברכו כדי שיעלה להם לפריסת שמה, ואחר ששומרים ברכו, מתחילים ברכת יוצר אור, או ברכת מעריב ערבים, וכו' וכו' וכו'. יוצא לנו לפי התשבט, שלמה אנחנו אומרים ברכו את השם המבורך בקריאת שמה? כי קריאת שמה זה כאין מה? כאין ברכות התורה. וכמו שברכות התורה, אנחנו אומרים ברכו את השם המבורך לפני ברכות התורה, אותו דבר בקריאת שמה. אנחנו אומרים ברכות התורה לפני קריאת שמה, כנ"ל בתפילת ערבית, זה מסביר לנו למה אין במנחה. כנ"ל בתפילת ערבית, זה גם מעין ברכת התורה. כמו שבעבר הבא אתה יכול לכוון, אז גם אחרי זה בערבית אתה יכול לכוון ולצאת ידי חובת הברכה הזאת בברכות התורה. בגלל שזה מעין ברכות התורה, כמו שברכות התורה תקנו לומר ברכו, אז גם כאן אנחנו אומרים ברכו. זה הטעם שמביא התשבץ, וזה מסביר לנו בצורה מאוד יפה, למה יש את זה בערבית ולא במנחה. לפי הטעם הראשון של שוט הרדווז, אנחנו פחות מבינים למה אין לנו את זה במנחה. אולי צריך שילוב של קריאת שמה ביחד עם 18. אבל אז באמת שאלה למה צריך את הזה. הטעם השלישי שאנחנו מוצאים זה בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש מקור מספר 4. אנו היושבים למטה, הבאתי את זה ישר מפירוש הסולם כדי שנבין מה הולך פה. אנו היושבים למטה, למה אנו אומרים ברכו את השם? ומשום שאנו צריכים להמשיך עלינו אותו, אותו אות שהיא המלכות. ובא נבוא לפני המלך. טוב, זה אתה תעזור לי. את, ואחרי זה זר אנפין לראות פניו, ועל כן אמר דוד, אני בצדק אחזה פניך. אני בצדק, שהיא המלכות הנקראת צדק. ודאי, כלומר, על ידי הצדק, שהיא המלכות, אחזה פניך. ומשום זה תחילת התפילה, יברכו את השם, להמשיך על ראשנו את הזו, שהיא המלכות, ואחר שאנו משכנו את הזו עלינו, יש לנו לומר התפילה ולשבח. טוב, מה כתוב פה? יש פה אחרים שיכולים להסביר, אבל לא אני. אבל אני מבין שיש פה משהו גדול, משהו גדול שאסור לפספס אותו. שאתה מושך איזה מלכות לפני שאתה נכנס לתפילה, ועם הדבר הזה אתה יוצא, אתה מתחיל את התפילה, ואתה כנראה מגיע למקומות גבוהים, וכנראה שבלי הברכו הזה, משהו העיקר חסר מן הספר. יש איזה משהו בנקודת ההתחלה, שאתה בכלל לא יכול להתחיל. ולכן אומר כף החיים, כן. אז מצוין. אתה אומר פשט הדברים. פשט הדברים, ולכן בגלל להוריד, ואם אנחנו לא אומרים את הברכו, אז כנראה שמשהו מהשפע נשאר למעלה ולא מגיע למטה. מה? יכול להיות שהברכו, אחרי שהורדת את זה במהלך היום, זה תופס גם למנחה. באמת אני אומר, לא בצחוק. וערבית זה כבר יום חדש. אז אתה צריך למשוך מחדש. כן? סיטרא דמסתברא ראינו. זה השינה הזאת. לא יודע אם את הקדוש ברוך הוא, אתה מושך את השפע. כן, אבל אתה את השפע שלו. על ידי שאתה מברך את השם, מה שאתה מברך על תפוח, אתה מושך את השם למטה? את האור. טוב, אז תתחזיק כבוה עם היד. אומר כף החיים,
אמנם במדרש רות על פסוק חידלו לכם מן האדם וכולי, שהנשמה אינה נכנסת להתיישב בגוף האדם עד שברך ברוך השם המבורך לעולם ועד, והיא ממתנת באפו עד ברכו. אתם מבינים? היא תקועה פה, היא תקועה פה ולא נכנסת פנימה, ואם אינו זוכה לברכו הולכת לה, ולכן צריך לחזור אחר, לחזר אחר השרה כדי שיאמרו ברכו ויענה אחריהם להשלמת נפשו. בקיצור, יש פה עניינים, על פי הניסטר יש פה עניינים גבוהים. אם לא אמרת את הברכו בהתחלה, כל הצינוי רשם תקועים. נכון מאוד, חשוב מאוד להפסיד את הברכו הזה, נכון מאוד. נכון, בגלל זה, בגלל יש הבדל בין מה שאומר כף החיים לבין מה שמובא בפירוש הסולם. בפירוש הסולם משמע שזה עניין של התפילה, בכף החיים משמע שזה משהו בנפש שיכול להיות שאם באמת תגיד אותו אחרי התפילה, גם שזה לא לכתחילה, אבל אתה תיקנת, הצלחת להכניס את זה פנימה. נכון, בדיוק, בדיוק, תכף נגיע לזה. יפה, עד כדי כך. טוב, אצלנו אצל האשכנזים זה בכלל לא מופיע. מופיע אצל האשכנזים? איזה סידור יש לך? מי שאנוס ומתפלל יחיד יאמר קודם ערבית וקודם עלינו לשבח במקום ברכו. טוב, יפה. יש את זה? טוב. אומר הריבש במקור 6, שאלת, מנהג היה בארץ ההיא לומר ברכו אחר הקדיש אחרון מן התפילה. ואתה מקרוב בא, מקרוב בא שם רבי משה, שהוא מרביץ תורה באוקליש, ומיכה ביד הקהל, וביטל המנהג ההוא שהיה קדמון בידם, באומרו שאין להם ברכו, מאחר שאין הברכה לאחריו. ושכן נראה מספר אור החיים, שלא הזכיר ברכו אחר קדיש בתרה. ועתה, יש אנשים מנכבדי המקום, ומאציליה, מעררים בדבר לאמור, כי הוא פוגם אבותיהם לבטל עתה מנהג שנהגו אבותיהם. וגם כי זה מנהג פשוט ברוב מקומות ישראל. והדבר הזה קשה עליהם מאוד לבטל מנהג אבותיהם, וביקשת להודיעך דעתי בזה. תשובה, דבר פשוט הוא שברכו נתקן קודם ברכות של שמה, בין בשחרית, בין בערבית. ואם כל הציבור שמעו אותו קודם הברכות, אין לאומרו כלל לאחר התפילה, ואמרו, הוא טועה. גם הרמב"ם לא הזכירו כלל, לא מן הדין ולא שיהיה מנהג. וכן נהגו בברצלונה, שלא לאומרו כלל אחר קדיש אחרון, זולתי בלילי שבתות וימים טובים, לבד שנוהגים לאומרו, וימים טובים לבד, סליחה, בליל שבתות וימים טובים לבד, שנוהגים לאומרו, לפי שאז מקדימים להתפלל, ושצריך להוסיף מחול על הקודש, ויש רבים מן הקהל הבאים באמצע התפילה, ולא שמעו אותו, זאת אומרת, ביום חול אף אחד לא איחר, אבל בשבתות וימים טובים איחרו, ויש להם להתפלל אחר תפילת הציבור, ולזה חוזר שליח ציבור לאומרו כדי להוציאם. זאת אומרת, יש לך זמנים שבהם אנשים לא שמעו בהתחלה, אז אתה אומר אותם, אומר בסוף, ולכן כך פסק השולחן ערוך, בשבת ויום טוב אין אומרים קדיש אחר, אין אומרים ברכו אחר קדיש בתרה. אפילו במקום שנהגו לאומרו ביומות החול, אומר הרמ"א, למה? שמה לא היו יחידים בבית ביום חול, למה נוהגים לומר? שמה לא היו יחידים בכנסת שמעו ברכו. מכל מקום, בשבת ויום טוב אין לאומרו. דהכל באים לבית הכנסת קודם ברכו. זה הפוך, כי הריבה שאצלם היו מקבלים שבת כנראה יותר מוקדם, אני לא יודע. שם השקיעה מאוחרת מאוד. מאוחרת מאוד, טוב. יכול להיות כניסת שבת ב-10 בלילה. אבל באמת רואים פוק חזי שבימי חול שם מאחרים. ובשבתות וימים טובים. קבלת שבת, אנשים בברכו כבר נמצאים. שחרית, נשמת, המאחרים מגיעים בנשמת, אבל אחרי נשמת. חוץ מזה גם מה שם יש לנו עוד? יש לנו בקריאת התורה. קריאת התורה יש לנו כבר ברכו. נכון, יכול להיות גם. יש שבת,
אז תכף אני אביא את זה בשם הארי מה שאתה אומר. הארי אומר את הנקודה הזו. אצל הארי זה לא משנה אם היו אנשים, לא היו אנשים, התחילו, הגיעו מאוחר, לא. יש עניין לברכו לפני ויש עניין לברכו אחרי. זה שני ברכויים שונים שכל אחד יש לו תפקיד אחר. ולכן אין קשר אם היו אנשים או לא היו אנשים. תכף נראה את זה. אומר המשנה ברורה, דהכל באים, דאפילו אם הראה לאחד שנתאחר לבוא אחר ברכו, מכל מקום מסתומה כבר שמע ברכו מעולים לתורה. זה בשבת וימים טובים. כמה אתה יכול לאחר? מה, הגעת למוסף? אבל משמע באת בכלל. יש גבול לכל תעלות. גם האלה הכי מאדרים ולאחר, לא מאחרים אחרי, אחרי קריאת התורה. הוא ממשיך המשנה ברורה, ואין לכמן בסימן קופלמת ג' בבית יוסף, דמוכח, דמינגמו, דאף אם הראה שלא בא אדם לבית הכנסת אחר ברכו, אף על פי כן אין מדקדקים בכך לבד משבתות וימים טובים, כדי איתה שם. ומכל מקום אין לבטל מנהגם בבית הכנסת, מפני המחלוקת. אבל במקום שאין לחוש למחלוקת, יש לנהוג שלא יאמר השץ ברכו, אלא אם כן בא אחד אחר ברכו, ולא שמע כלל באותו יום. ואף שכבר אמר יוצר אור, מותר גם כן לומר בשבילו, אף על פי שלא יסמוך אליה יוצר אור. אומר לך, המשנה ברורה, תדע לך שאם אתה התפללת במניין מצומצם, בהתחלה הייתם 10, ואף אחד לא הצטרף. אתה יודע בוודאות שכל המתפללים היו בזמן ברכו בתפילה. מה אומר לך, המשנה ברורה? אל תגיד עוד ברכו בסוף. לא צריך, כי אתה יודע בוודאות שאין מאחרים. זה דעת המשנה ברורה. למעשה, אנחנו יודעים שהמנהג הזה מאוד השתרש איפה, באיזה ימים. שני וחמישי אשכנז לא אומרים ברכו. למה אשכנז לא אומרים ברכו בשני וחמישי? שוב, זו אותה סיבה של קריאת התורה בשבת. יש קריאת התורה, נכון? גם בשבת לא אומרים. אשכנז לא אומרים ולא בשבת ולא בשני וחמישי, רק בשער הימים. כי מדומני שהמנהג לומר בשער הימים, גם אם ידוע בוודאות שאף אחד לא הגיע באיחור. לא, אתם מנהל מצומצם. התחלתם 10, סיימתם 10. מה, מה, מה? היקס. אומר, תסתכלו במקור 10. לא, בסדר, לא דיברתי על 300, דיברתי על 10. נו, מי יגיד? זה לא, לא, בסדר. זה, האמת שלא בדקתי את הסיפור הזה, אבל טוב. לא, אבל זה תפקיד שלה, זה... טוב, לא יודע. תראו את הפסקי תשובס, ואף על פי זה יש נוהגים שגם בשני וחמישי ובשאר הימים, שיש בהם קריאת התורה, אין אומרים ברכו אחר קדיש בתרה. אבל בשאר הימים שאין בהם קריאת התורה, אומרים ברכו, וכן במעריב אומרים ברכו תמיד, ואף במניין מצומצם. וידוע שכולם שמעו ברכו קודם התפילה, מכל מקום חוזרים לומר ברכו, גם אחר קדיש בתרה משום לא פלוג, כי מדומני שכך, כך המנהג. בליל שבת ודאי שאומרים. הברכו השני, אתם לא אומרים אשכנז? לא, גם שם לא אומרים. נכון, אבל זה עוד מעט נראה רק לשיטתכם. תכף נראה מה הארי הקדוש אומר בזה. אומר, ממשיך הפסקי תשובות, אומר שלחזוניש, בכלל החזוניש, העביר את הברכו מעין כאלוקנו לאן? הוא העביר אותו לאחרי עלינו. למה? הוא מתחוף אותו לסוף, כמה שיותר. אם זה בגלל המאחרים, אז אולי אחד הגיע בין כאלוקנו. בסוף שם, הגיע רק לעלינו. אולי איזה כוכב אחד הגיע רק לעלינו. לא, זה ברור, הוא היה אשכנז. יפה. אתה אומר איזה מכאן. אומר, טוב, בוא נעבור ל... תראו במקור 12. כף החיים עכשיו, וזהו לפי פשט הדברים, אבל בשאר הכוונות כתב שתי כוונות לברכו. אחת לברכו שקודם יוצר, ואחת לברכו שאחר קדיש בתרה. וכתב דה גם בשני פעמים ברכו של תפילת ערבית, דליל שבת, גם כן תכוון שתי כוונות האלו. האחת בברכו הראשון, והשנייה בברכו השני. זה מה שאמרת בשם הרב מוצפי. מהם הכוונות אני לא יודע, אבל מה שאנחנו מבינים פה, שארי אמר שמטרה של כל ברכו זה מטרה אחרת. ולכן בא ארי הקדוש ואומר, תשמע, זה בכלל לא משנה אם היו מאחרים או לא היו מאחרים. אתה צריך לומר את שתי הברכו האלה.
ולכן מי שמתפלל בנוסח ספרד צריך לומר ברכו גם בשבת וגם בשני וחמישי וגם בערב שבת. זה לא משנה, כי יש להם, זה ברכו אחר. זה ברכו אחר. ולכן אנחנו רואים שהספרדים מקפידים על כל הברכו האלה, וגם נוסח ספרד אמורים להקפיד. אצל נוסח ספרד, תשימו לב, יש הרבה בלבול, שיש כאלה שמת בשני וחמישי אומרים, אבל בשבת ויום טוב לא אומרים. יש איזה, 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 איזה משחק כזה. נכון, אבל מי שבאמת נצמד, אם אנחנו אומרים שספרד זה נוסח הארי, אז צריך להצמד לברכו הזה. מה קורה אם בן אדם בא להתפלל בכנסת של ספרד? זה לא כמו אצלנו, שהכל הולך בתר החזן. אם עולה אשכנז, הוא עושה אשכנז. עולה ספרד, יעשה ספרד. יש בתי כנסת שאם אתה תעיז לעשות שם ספרד, יסקלו אותך באבנים. כנה להפך, אתה תעיז לעשות שם אשכנז, גם יסקלו אותך באבנים. וואו, שם זה אשכנז, אני חושב שספרד פחות מקפידים, אשכנז זה טרור. אני פעם אחת עליתי לזה ועשיתי ספרד, לא ידעתי שם אשכנז. אני יצאתי שם כמעט בשן ועין. אני הגזמתי קצת, אבל רק צעקו עליי, לא זרקו עליי דברים. אומר האיש הישראל, ואם אינו נוהג לומר ואתה הוא, רגע, מה זה? סליחה, ואם אינו נוהג לומר, פסיק, ואתה הוא שץ במקום שנוהג לומר, יאמר ברוך הוא כמו הציבור. נכון, אם אתה אשכנז שעולה בכנסת של ספרד, תגיד ברוך הוא. אתה ספרד שעולה בכנסת של אשכנז? אל תגיד ברוך הוא. אומר ארוך, זה לא ראיתי מקורות, מה יקרה אם. אומר ארוך השולחן, כתבו רבותינו בעלי השולחן ארוך בשבת ויום טוב וכו' לתדלגו לסוף, והמנהג הזה אין ידוע אצלנו, ואין אנו אומרים זה לא בחול ולא בשבת ויום טוב. בא לך ארוך השולחן, אומר, מעולם לא אומרים ברכו בסוף. לא משנה איפה, לא אומרים ברכו בסוף. נכון, באמת עכשיו אני מבין. חבד, תמיד, חבד לא אומרים ברכו בסוף. לא אומרים ברכו בסוף. הנה, יש מקור לזה. אז צריך לשולחן ארוך, הרב כנראה גם אומר את זה. אבל בארוך השולחן מובן מפורש. מה? מה זה ספרדים זערי? ספרדים הרבה הולכים לפי ארי. טוב, השאלה אם נתחיל את אופן אמירתו, יש לנו עוד שתי דקות. בוא נקרא ישר שולחן ארוך, מקור 16. אומר שליח ציבור ברכו את השם המבורך ועונים אחריו ברוך השם המבורך לעולם ועד. וחוזר שץ ואומר ברוך השם המבורך לעולם ועד וכולי. למה כדי שיכלול עצמו בכלל המברכים, למה אנחנו עושים קידה, משתחווים איזה קידה קטנה בברכו? למה? אומר לך באור הלוכה, היינו מגם גיבורים, שדוחק למצוא טעם למנהג שנהגו העולם לכרוע בברכו. אולם באמת יש למנהג זה סמך מן המקרא בדברי הימים. מה הסמך? תסתכלו במקור 19. ויומר דוד לכל הקהל, ברכו נא את השם אלוקיכם, ויברכו כל הקהל להשם אלוקי אבותיהם, ויקדו וישתחוו להשם ולמלך. אז הנה יש לנו את הוישתחוו. בסדר? אני מקפיא תמיד בדפים האלה לא לשים שם השם, ופה ראיתי שיש חגיגה. אז גניזה חמורה, בסדר, זה גם כך אני לוקח את הדפים. למעשה יש כאלה שנהגו לכרוע. לא, אני מקפיד. יש כאלה שנהגו לכרוע, ויש כאלה שנהגו שלא לכרוע, כמו שמובא באור לציון, האם צריך לכרוע כשעונים ברכו? אין לציבור לכרוע, ואף לא להניע ראשו כשעונה לברכו. ורק שליח ציבור קורע באמירת ברכו וזוקף באמירת השם. הוא פה הוא מביא פה את השתלשלות הדברים, ובארוך השולחן ראינו את הגרע, מנהג הגרע שלא קוראים בשום מקום, חוץ מ-18, וארוך השולחן כמנהגו אומר, תעשה קידה קטנה ויצאת ידי חובת כולה.